טוב, ערב טוב לכולם. אנחנו מחכים לעוד נרשמים שיצטרפו ממש ברגעים הקרובים, אבל אני ממש ממש שמחה לפתוח את סדרת האנדולייב אלטרנטיב של עמותת אנדומטריוזיס ישראל. הסדרה הזאת היא סדרה חדשה אצלנו בעמותה, והיא נפתחת מתוך צורך שעולה ומתוך תובנה שאנחנו מבינות שיש עוד המון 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 תחומי ידע מעבר לרפואה הקונבנציונלית שתומכים בנו, שעוזרים לנו להתמודד, ואת המפגש הפותח יפתחו הגר ואמה. הגר היא מובילה אצלנו בעמותה את פרויקט אחות לרגע, ואמה היא מפתחת שיטת פמה, הם תכף יציגו את עצמן, אבל את היוזמה הזאת באמת הגר הובילה, והיא חיברה אותנו ככה לאמה, ואני מעבירה אליהם את השרביט להתחיל את הערב הזה, ושיהיה לנו בהצלחה, ויש לנו הפתעה משוגעת לספר לכם בסוף, אז כדאי שתישארו. אז בהצלחה, אמה והגר. תודה טל, אז ערב טוב לכולן, איזה כיף שאתן פה. אני אתחיל מכמה דברים טכניים, ואז נצלול לסיפור. אז באמת המצלמות והמיקרופונים סגורים במפגש, אנחנו מפגש עם המון משתתפות, אז באמת שככה נשאר מאורגנות וברורות. תהיה אפשרות אחר כך בהמשך, בדרך המייל של העמותה או בפייסבוק, להמשיך לשאול שאלות. בהרשמה באמת שאלתן המון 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 שאלות, ואספנו את השאלות, ואנחנו ממש נשתדל לענות לכולן. חשוב להגיד שכל מה שנאמר פה זה לא תחליף לייעוץ רפואי, וזו לא המלצה טיפולית. כל אחת תיקח מה שנכון לה מהשיח הזה שלנו. אז אני אציג את עצמי, אני הגר, ולמעלה משנתיים אני בעמותה, ואני הקמתי ואני מנהלת עכשיו את פרויקט שנקרא אחות לרגע, שזה פרויקט של תמיכה ועזרה גם למאובחנות חדשות, וגם בכל מיני צמתים בהתמודדות שלנו עם המחלה. ואני רוצה לספר לכם שהסקרנות הזאת לפמה והרצון להביא את זה באמת לשיח בעמותה, הוא בא לגמרי מכם. זאת אומרת, המון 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 שאלות עלו, המון המון סקרנות סביב זה, ואז דיברתי עם טל ואמרתי לה, אנחנו, כמובן יש לי את החוויה והסיפור האישי שלי, אבל אמרתי לה, חייבות להביא את זה, אנחנו חייבות להעלות את המודעות, באמת יש רצון לידע הזה, וככה גם אני הכרתי את אמה ואת הפמה, וככה דרכנו נפגשו. אני מאובחנת קצת יותר מ6 שנים עם האנדומטריוזיס, אחרי המון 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 שנים של איחור באבחון, ולאורך הדרך סבלתי מהמון המון תסמינים, כמו שכולנו מכירות, ואחרי הלידה של הבן הבכור שלי, הרגשתי כמה חודשים אחרי שהגוף שלי מאוד מאוד לא מאוזן, הוא לא בטוב, לא בנוח, הטיפול ההורמונלי שקודם עבד, פתאום כבר לא עבד ולא שירת את המטרה, וממש התחלתי לחפש מה יכול לתת לי מענה. הרגשתי שמבחינת טיפול תרופתי אני לא ממש מצליחה למצוא הקלה, ובאמת ניסיתי לפתוח את הראש למשהו אחר. אני בן אדם שמאוד מאמין ברפואה משלימה, וזה הקל עליי לאורך כל החיים, ואני מתנסה כל הזמן בדברים חדשים, וככה די במקרה, בלי היכרות מקדימה בינינו, הגעתי לאמה, ובאתי אליה לטיפול בראש פתוח. ופשוט יצאתי והרגשתי, כאילו כל מטרת הטיפול הייתה לשפר קצת את התסמינים של האנדו, את התחושה בגוף, לשפר איזשהו איזון כזה בתחושה שלי, ואני פשוט יצאתי משם, ואני זוכרת אחרי זה כתבתי לה שאני מרגישה שאני הולכת על עננים, כאילו הרגשתי שמשהו אחר קורה בגוף שלי, הרגשתי שזה משהו שלא הכרתי, שהרבה יותר נעים לי, שהרבה יותר קל לי בבטן, בעיכול, בהרבה הרבה דברים, וזה משהו כזה שליווה אותי ולקחתי איתי, והשיפור באמת המשיך עוד הרבה מאוד זמן. וככה שנה וקצת קדימה, בניסיון שוב להראות, פתאום נתקלתי בקשיים יותר משמעותיים, באמת האנדומטריוזיס שלי מאוד מאוד משפיע על הפוריות, גיליתי את זה בגיל צעיר, וככה אחרי כל מיני ניסיונות וכל מיני דברים שניסיתי לתמוך ולעזור, פתאום אמה קפצה לי לראש ואמרתי, וואלה, יש מצב שהיא יכולה לעזור. אני גם יודעת שהיה כל הזמן שיח סביב פמה ופוריות, שיש שם איזשהו חיבור,
לא הכרתי יותר מדי, כי אז בטיפול הקודם זה לא היה לי רלוונטי, ואני באמת יוצרת קשר עם אמה, ממש בתקופה שאנחנו כזה בתחילת תהליך של טיפולים, שזה הכיוון, ואני מגיעה אליה לטיפול עם המון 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 תקווה וציפייה, אבל גם סקפטיות, כי אני אומרת, אוקיי, אני כבר מנסה לא מעט זמן, אני כבר לקראת הטיפולים, המצב לא ממש טוב בבדיקות, ובאמת אני מגיעה לטיפול, ואמה עושה לי טיפול רציני, ואני יוצאת ואני מרגישה, וואו, טוב, משהו קרה בגוף שלי, משהו אחר, כאילו הבטן שלי מרגישה אחרת, הגוף שלי מרגיש אחרת, זה לא משהו שהכרתי, ובאמת התנסיתי בהמון המון טיפולים, בין אם זה שיאצו ודיקור ורפלקסולוגיה ועוד הרבה טיפולים, וגם סובאדה, והרגשתי שיש פה משהו אחר, ואני גם בן אדם כזה ששואל המון שאלות, אין מה אני יכולה להגיד, אבל באמת שאלתי אותה, וניסיתי להבין מה בדיוק קורה, והיא תסביר לנו תכף, היא תסביר לנו מאוד מאוד יפה את השיטה, ומה שעומד מאחוריה, ואת כל ההיגיון וההסבר, והרגשתי יש לזה היגיון, אני יכולה להבין איך מה שהיא עושה מתחבר לתחושות שאני מרגישה, שמשהו זז, משהו משתנה, משהו חוזר למקום, משהו קורה טוב בגוף שלי. שבועיים אחר כך אני באמת מגלה שאני בהיריון ספונטני, וזה היה מאוד מאוד מרגש ומאוד מאוד משמח. ברור שאי אפשר לחלוטין לדעת, אבל אני עמוק בפנים, אני יודעת שללא ספק יש לזה קשר ישיר, משהו אחר קרה לי בגוף, גם בגלל שהייתי ככה לקראת תחילת הטיפולים, אז הייתי במעקב פריון יותר מקיף, ואפילו במעקב הזקיקים, כאילו גילו שהיה ביוץ של שתי השחלות, שזה משהו שהוא מאוד לא אפיין אותי לפני כן, זה היה משהו מאוד מאוד משמעותי שקרה, כאילו הבנתי שמשהו טוב קרה לגוף שלי, משהו נפתח, משהו השתפר, ובזכות זה באמת נקלטתי מאוד מאוד מהר. אבל כמובן שזה הסיפור שלי, ואי אפשר להשליך את זה, ואי אפשר לקבוע על סמך זה, אבל הרגשתי שיש פוטנציאל בטיפול הזה, משהו מעניין קורה שם, משהו אחר, שבא לי להעמיק בו ולחקור, והמשכתי לדבר עם אמה, ובאמת כל פעם שבאה לה איזה חברה, או איזה מי שאני מכירה, ושאלה אותי, ותמיד המלצתי ושלחתי, ואני רואה שכאילו בנות, לא רק סביב פוריות, אבל גם כאילו בנות נקלטות להיריון, בנות חוות הקלה, ויוצאות מהטיפול הזה באורות כמוני, כאילו וואו, וואו, הגוף שלי אחר, כיף לי, נעים לי, טוב לי, הרבה כאבים משתפרים, כאילו משהו קורה. ואמרתי, אוקיי, זה לא פייר שרק אני אדע את הדבר הזה, אני באמת רוצה לחלוק את הידע הזה, אני באמת רוצה, יש לנו בתור מתמודדות עם האנדומטריוזיס, יש לנו איזשהו ארגז כלים, כמובן יש את הטיפולים הרפואיים, ויש את הרופאים, ויש המון המון דברים שיש לנו לעשות כשאנחנו סובלות, שהאיכות חיים שלנו פגועה, כשקשה לנו, כשאנחנו נתקלות בכל מיני בעיות, בין אם זה פוריות, או עיכול, או כאבים ביחסי מין, או לא משנה מה. ופשוט הרגשתי שיש פה איזשהו כלי מטורף שיכול להיכנס לארגז הכלים שלנו, שלא בהכרח מספיק מוכר, ולא בהכרח יש מספיק מודעות אליו. ומאוד מאוד היה לי חשוב להביא אותו למודעות, ואז היה בגיבוי עם כל השאלות שאני רואה שעולות, שגם מגיעות אליי ישירות, וגם מגיעות דרך הפייסבוק, ואני באמת רואה שיש סקרנות, אז אמרתי, אוקיי, בואו נביא את אמה, בואו נדבר. ו... וזהו, ונראה לי שאני אעביר את זה לאמה, שתספר קצת עליה ועל הטיפול, ולאט לאט אני גם אשאל אותה את השאלות החשובות ששאלתם אתן. ערב טוב. קודם כל, אני ממש מתרגשת, איזה כיף. אני רואה פה על המסך מלא מלא שמות, אמנם אנחנו לא רואות פרצופים, אבל אנחנו רואות את השמות שלכן, ואני רוצה להגיד תודה, תודה לכל מי שכאן, וסליחה מכל מי שלא היה למקום, כי המקום היה מוגבל. אז אני אמה, ופמה זאת שיטת טיפול שאני בניתי, שאני פיתחתי לאורך זמן. אני אספר קצת את הסיפור של איך פמה, אני לא יודעת אם להגיד אם נולד או נולדה, אני כמעט תמיד מדברת בנקבה, אבל בגלל שהוא טיפול והוא גם לא רק לנשים, אז נגיד נולד. פמה נולד במקרה. אני הגעתי, מי שמכירה אותי ככה
כמעט עשור אחורה, אני התחלתי את דרכי כדולה וכמטפלת אקוויליבריו, שזה טיפול שהוא טיפול להיריון, טיפול באמת ברמה מאוד מאוד גבוהה, הלימודים שם גם ברמה מאוד גבוהה, וזה ממש מה שעשיתי. זאת אומרת, לא היה לי עוד הרבה דברים חוץ מזה. אני צללתי לעולם הטיפולי מתוך העולם של הדולאות, והייתי מטפלת ממש בנשים בהיריון. ולאורך הזמן, הנשים שטיפלתי בהן בהיריון, היו רוצות לבוא גם אחרי, כי היא ילדה וכואב לה הגב, ויש לה אולי כאבי וסת או ביוץ, לא משהו דרמטי, זה עוד לא הגיע למקרים שהם יותר כרוניים, ואני חושבת שבשש שנים האחרונות, תוך כדי שאני מתחילה לטפל בנשים שהן לא בהיריון, אני מבינה שיש לי איזשהו חוסר. אני יודעת מה עושים כשיש תינוק, אני יודעת איך עושים מרחב, אני יודעת איך להקל על אישה בהיריון, אבל מה זה בטן בלי תינוק? מה עושים פה? מה יש מתחת לכל הדבר הזה? מה זה כל האיברים האלה? אני באמת לא יודעת. והטיפול שלי אומנם היה באמת טיפול מצוין, אבל היה אזור אחד שכבר אין בו תינוק, ומה עושים פה? אז אמרתי, טוב, אני אתחיל לחפש עוד דברים ללמוד, ולמדתי עוד דברים גם לאורך הדרך, אבל כל הזמן הייתי מאוד מאוד בתחום שלי של ההיריון ולידה, וכשהתחלתי לחפש טיפולים של בטן, אמנם למדתי המון טיפולים אחרים גם של בטן, במה שנחשב כביכול עיסוי רחם, למרות שזה לא כזה פשוט להגיע לרחם בעיסוי, לא משנה, אבל לא מצאתי את מה שאני הייתי צריכה. זה לא שהטיפולים שלמדתי הם לא טובים, הם טובים ונהדרים, אבל אני הייתי צריכה משהו מאוד ספציפי. כי אני לא מעשה, בנות לא באות אליי, אני לא ספה, הן לא באות אליי לכיף. אז למדתי עוד קורס ועוד קורס ועוד קורס ועוד קורס ועוד קורס, והרגשתי שעדיין חסר לי משהו, רק לא ידעתי מה. לא ידעתי מה אני מחפשת, אז למדתי כל מה שככה מצאתי, עד שפגשתי ממש, הוא יותר ממורה שלי, כן? הוא ממש חלק מההתפתחות של פמה. פגשתי אותו בקורס בארץ, קוראים לו נביל, לא משנה. והוא בעצם, עשיתי אצלו קורס שנקרא VM, זה Visceral Manipulation, זה תחום די נפוץ, גם בארץ עכשיו ככה, יש לזה יותר מודעות. זה לא ממש טיפול במגע, אוקיי? זה לא עיסוי, לא מתפשטים שם, לא שמים שמן, זה יותר דומה לאוסטאופתיה, זה יותר מניפולציות. אבל מה שקיבלתי שם, שהיה חסר לי במלא קורסים אחרים שלמדתי, זה ההבנה, זה הפיזיולוגיה והאנטומיה של כל האזור של הבטן, מה זאת אומרת טראומה לרקמה, מה זאת אומרת טראומה לאיברים, מה זה בכלל הידבקויות, איך הידבקות בכתף משפיעה לי על התחול, שמשפיעה לי על הכליה, שמשפיעה לי על הכבד, שמשפיעה לי על העיכול, וכל אלה ביחד אולי משפיעים על פריון, וקיבלתי שמה בוכתה של ידע, תבינו שעשיתי את הקורס הזה, חזרתי עליו 3 פעמים, כי זה היה כל כך overwhelming, זה היה, כמו שיש איזו הערה כזאת, ככה הקורס הזה היה בשבילי, וככה נביל היה בשבילי, זאת אומרת, יש הרבה אנשים שמלמדים בבית ספר הזה, ומבחינתי נביל הוא מנטור שלי לכל דבר, ואז המשכתי ללמוד אצלו בחול, זאת אומרת, עשיתי את הקורס הזה 3 פעמים, ואז הלכתי ללמוד אצלו עוד שלבים, ועוד כל מיני דברים שבכלל לא קשורים לפמה, זאת אומרת, טראומה של המוח, תאונות דרכים, וויפ פלאש, כל מיני דברים שבאמת ככה קצת התפזרתי, אבל הדבר הכי חשוב שקיבלתי שמה, זה את ההבנה של מה אני בעצם מחפשת, כי את המגע יש לי, אני מטפלת טובה, יש לי מגע טוב, אבל לא היה לי את הידע. כל הקורסים שלמדתי היו מאוד שטחיים, מאוד עיסוי נעים כזה, וזה לא אני לא עושה עיסויים. וסוף סוף מצאתי את מה שלא ידעתי שחיפשתי, ובאמת הייתי נוסעת המון לנביל, ומה שהוא לא יכל ללמד אותי, נסעתי למורים שלו שלימדו אותי, וגם זכיתי שהוא הכניס אותי לקורסים שלא הייתי אמורה להיות בהם, כי אני לא פיזיותרפיסטית ואני גם לא אוסטאופתית, אבל הוא בכל זאת הכניס אותי לשם, ונכנסתי לעולם מופלא, שנתן לי בעצם את הבסיס לפתח בידיים שלי את פמה. אז אני מטפלת בפמה, עוד לא היה לזה שם,
המון שנים. אני חושבת שמעל 6 שנים אני כבר מטפלת בנשים שלא בהיריון, בטיפול כלשהו שלא היה לו שם, וכל פעם הייתי מוסיפה עוד משהו ועוד משהו, וגם מורידה דברים, זאת אומרת, הטיפול פעם היה גם הרבה יותר ארוך, והוא הצטמצם קצת, זאת אומרת, כל הזמן דייקתי את עצמי, אבל הסוג של פמה הזה כל הזמן היה קיים. ובסוף, כשהוא כבר היה יותר בנוי, אוקיי? הוא היה יותר בנוי, הוא היה יותר מתודי, התחילו לקרות דברים שלא חלמתי בחיים שלי שיכולים לקרות. אני לא קמתי בוקר ואמרתי, וואו, איך בא לי ללמד שיטת טיפול. אני רציתי להיות לעצמי מטפלת דלוקס. בגלל זה הלכתי ללמוד. ורציתי שלא יכאב לה הגב, ורציתי שאולי יהיה לה קצת פחות כאבי ראש, ושיהיה לה נעים בגוף, ושאולי היא תקבל מחזור כי הוא קצת מאחר לבוא, שהמחזור שלה יהיה יותר סדיר, או וסת יותר נהדרת. לא, באמת, זה לא היה כזה וואו, רק רציתי שיהיה לה טיפה יותר טוב. ואז התחילו לקרות דברים שבהתחלה שמתי עליהם סימן שאלה, כי היא הייתה באה לטיפול, כי כאב לה הגב, ואז היא אומרת לי, את יודעת, אני 10 שנים עם מיגרנות, ומאז הטיפול אין לי מיגרנה, אבל אני אומרת לה, די, נו. את גם אחרי לידה, וגם את עושה דיקור, נו, די. והיא אומרת לי, לא, אמא, תקשיבי, אני אומרת לך, כאילו, די, גם לא צריך להגזים. אוקיי, אני יודעת מה טיפול יכול לעשות, אבל גם לא צריך להגזים, חברים, לא צריך להגזים. ופתאום מישהי מספרת לי שכבר אין לה כאבי וסת, ואני אומרת לה, די, תפסיקי להגזים. והיו סיפורים שהתחילו לחזור על עצמם, שזה מיגרנות שנעלמו, זה כאבי וסת וביוץ שנעלמו, נשים שנקלטו להיריון בטעות, ובאיזשהו שלב אמרתי, רגע, כבר 20 בנות אמרו לי את זה, ועוד 20 אמרו לי את זה, ועוד 30 אמרו לי את זה, אולי יש פה משהו? עכשיו, מאוד מאוד קשה בעולם הטיפולי לבוא ולהגיד, זה בגלל הטיפול הזה. אז מה שהייתי צריכה לעשות כמו איזה קבוצת מחקר כזאת, לעצמי, כן, עדיין אני לא מתכננת ללמד את זה שום דבר, אני רק רוצה להבין אם באמת הטיפול הוא טוב לזה, כי אם מישהי תגיד לי שיש לה מיגרנות, אני יכולה להגיד לה, את יודעת, יש לי 10 מטופלות שזה עזר להן. אז לקחתי מטופלות ובידדתי אותן, זאת אומרת, נגיד מישהי שיש לה מיגרנות כל החיים, ואמרתי לה, אני רוצה עכשיו שנעשה מחקרון שלנו, אנחנו נעשה כמה טיפולים, ונראה מה קורה למיגרנות האלה, אבל את לא עושה שום דבר אחר בזמן הזה, כלום, את לא עושה שום דבר, רק את זה. ואותו דבר עשיתי עם מישהי, אני חושבת שהיה אולי איזה שהם כאבים אחרים, אני אפילו לא זוכרת, ואחות של מטופלת שלי, שלאחת מהן בכלל יש כאבי גב כרוניים, אבל לאחותה יש אנדומטריוזיס, שאנחנו מדברות על לפני מלא שנים. אני לא ידעתי מה זה אנדומטריוזיס, ידעתי מה זה אנדומטריוזיס, לא באמת ידעתי מה זה אנדומטריוזיס. אז רק כשפגשתי אתכן, ממש התחלתי להבין מה זה אנדומטריוזיס. וביקשתי ממנה גם שנעשה 5 טיפולים. רציתי שנעשה 5 טיפולים בהפרש של שבועיים. טיפול, הפסקה שבועיים, טיפול, הפסקה שבועיים, וככה 5 טיפולים. זאתי עם המיגרנות, נעלמו לה המיגרנות, באמת אמרתי, יש פה משהו. אבל זאת עם האנדו. זה היה, קודם כל זה חדש לי. זה היה לי חדש כי רוב הנשים, לא כולן, רוב הנשים שבהיריון שהיו באות אליי לטיפול שיש להן אנדו, האנדו שלהן היה רדום. אז לא הרגשתי בידיים גוף אנדו אמיתי, גוף שהוא כמו קביעה מהלכת, גוף שהוא נשרף מבפנים, זה גוף שבקושי אפשר לגעת בו, אני לא צריכה לספר לכם. ואז בהיריון פחות פגשתי את זה, כי אצל הרוב, יש את היוצאות דופן, אצל הרוב הוא רדום, וזה היופי בהיריון עם אנדו, שכאילו יש לכם רגע הקלה, חוץ מאלה שאין להן, שזה באמת פשוט סיוט. אז היא באה אליי והיא לא בהיריון, והגוף שלה הוא אנדואי בטירוף, יש לה הכל, את כל הקומבינציה של אנדו, נכון? יש לה בעיות עיכול, ספק פיברו, היא סובלת 28 יום בחודש, יש לה יומיים בחודש, שהיא לא סובלת, והיא לוקחת 8 כדורי פורטה עם העיגול האדום ביום, 8 כדורים ביום, 28 יום בחודש, באמת נורא. והיא באה לטיפול אחד, ואימא'לה, אני פוגשת גוף שהוא אחר, גוף שהוא פריך, גוף שהוא שביר, ואנחנו עושות את הטיפול, ואני שולחת אותה לדרכה, ואני יודעת שאנחנו עוד שבועיים, אנחנו נפגשות, כי יש לנו עוד 4 טיפולים לעשות. ואחרי הטיפול היא מקבלת וסת, והיא אומרת לי, תקשיבי, אני הורדתי את התחתון, ואני ראיתי דם,
ולא כאב לי לפני, אז אני לא ידעתי שזה מגיע, ולא כואב לי עכשיו, ואני כבר כמה ימים בתוך הווסת שלי, ולקחתי אקמול אחד, שהיא לא לוקחת אקמול בכלל, היא לוקחת את הפורטד, לא יודעת, הכדור הזה, והיא לקחה אקמול אחד, כי קצת היה לה קיבוצים, והיא פחדה שזה יחמיר, נכון? לפעמים אנחנו לוקחות מהפחד של אוי ואבוי מה יגיע, ומאז דרך אגב לא נפגשנו. כי היא חיה את חייה עם אקמול אחד, פעם בחודש עד היום, אנחנו מדברות על שנים. וזה גם לא פמה של היום, זה היה פמה מאוד מאוד ראשוני כזה. ושם הבנתי שפמה הוא באמת טיפול יוצא דופן, הוא קצת יצר את עצמו, אני לא תכננתי לייצר משהו כזה, ואני הייתי בשוק, לקח לי זמן להבין את הכוח של הטיפול הזה, וגם לקח לי המון המון זמן להבין מה הוא עושה לעוד דברים אחרים. לקח לי זמן ללמוד מה זה אנדו, איך נשים מגיבות, איך הטיפול על הגוף שלהן, איך אנדו מתנהג אצל כל כך הרבה נשים, כי הטווח הוא מטורף, והוא גם מגיע בשילובים שונים, ומשם באמת זאת הייתה דרך מופלאה. באיזשהו שלב הבנתי שאני לא יכולה להשאיר את זה לעצמי, כי אם אני מחר מפסיקה לטפל, מי עושה את הדבר הנפלא הזה? והחלטתי שאני לוקחת קבוצת ביקורת של מטפלות, אני הולכת ללמד אותן פמה, לראות אם התוצאות שלהן יהיו זהות, ואם הן יהיו זהות, אני הולכת ללמד את הדבר הזה. אני הולכת להפיץ את הבשורה. וזה מה שהיה. הייתה לי קבוצת פיילוט של מטפלות, אני חושבת שהיינו 6 מטפלות, משהו כזה, והן הלכו וטיפלו בווליום מאוד מאוד גבוה, הם עבדו גם אצלי בקליניקה, גם בקליניקה שלהן, בשביל באמת לצבור כמה שיותר ניסיון, כמה שיותר מהר, והתוצאות היו זהות. נשים שונות, מטפלות מתחומים שונים, מרפואה סינית, מעשות, אקוויליבריו, לא אקוויליבריו, לא משנה, והתוצאות היו זהות. נשים שלא נקלטו להיריון, נקלטו להיריון, אנדו בשיפור אדיר, בעיות עיכול שנעלמו, כאבים כרוניים שנעלמו, פריצות דיסק, מיגרנות, כל מיני דברים שנשים מחזיקות שנים על גבי שנים, וזה נשים שמטופלות היטב. והתחום של אנדו, באמת, אני לא מכירה נשים שמטופלות טוב כמו אנדו. לא מכירה. לא מכירה אף מחלה אחרת שנשים נלחמות והן הולכות כל שבוע לכל טיפול והן מנסות הכל, ואני חושבת שזאת גם אחת מהסיבות שאנחנו כאן. כי רובכן ניסיתן הכל, ורובכן עדיין כאובות, ורובכן עדיין סובלות. ולמה שאני אנסה את הפמה הזה? למה שהפמה הזה יעזור לי? ואני חושבת שהרבה מכן באו עם השאלה הזאת. אז זה המסע שלי עם פמה, ככה הוא מצא אותי, וככה אני מצאתי אותו בחזרה, זה לא היה מתוכנן. ובא לי לענות על השאלות שלכם, כי ראיתי שאלות ממש, ראיתי רק חלק, אבל ראיתי שאלות ממש טובות, ואני חושבת שנתחיל. כן, יאללה, תוך כדי השאלות אנחנו נמשיך להסביר ולפתוח את זה. אז אני רוצה קודם כל להתחיל מלשאול אותך, שאלה שבאמת חזרה על עצמה הרבה, איך הטיפול הזה נראה? עכשיו אני באה, אני קובעת איתך, או עם אחת ממטפלות הפמה, באמת את יכולה גם להגיד שאת עושה קורסים ואת מכשירה עוד מטפלות, ואני מגיעה לטיפול, מה קורה? מה קורה בחדר? מה קורה במהלך הטיפול? איך זה נראה? כאילו תנסי להכניס אותנו לחוויה הזו, לרגע הזה. אוקיי, אז פמה הוא מבוסס על עיסוי. ההתחלה של פמה תמיד, תמיד, תמיד מתחילה בעיסוי לכל הגוף. את נשארת בתחתון, את נשכבת על מיטה, ממש כמו עיסוי רגיל, מכוסה בסדין, ואנחנו מתחילות לעבוד עם שמן. לפני הכל אנחנו מחממות את הגוף מאוד מאוד טוב, כי אי אפשר לתקוף את הגוף, אי אפשר לתקוף בטן, סביר להניח שכל מי שניסתה לעשות רק טיפול בטן, חוותה החמרה, קיבלה ריאקציה מאוד מאוד קשה, כי קשה מאוד לחמם בטן למגע שהוא טיפה יותר עמוק. אז אנחנו מתחילות מהגב, מהאגן, טוסיק, רגליים, ממש עיסוי ממש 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 טוב, ואחרי שהגוף מתחמם ומשתחרר ומרפא, אז אנחנו יכולות לעבור למה שנקרא פמה, שזה בעצם שחרור של רקמה שהיא דבוקה. עכשיו,
אני יודעת שיש גם שאלה כזאת, כי זו שאלה ששאלו גם בתיבה אצלי לגבי הידבקויות. חשוב לי להגיד שהמילה הידבקויות היא מילה בעייתית, כי בסוף הידבקות זה דבר סופי. צלקת זאת הידבקות. אי אפשר לפתוח הידבקות, אבל גם בשפה הרפואית וגם בשפה שלנו בטיפולים, אנחנו כן משתמשות במילה הידבקות, אנחנו משתמשות בצלקת או בהידבקות אפילו שזה אותו דבר. אז הידבקות אמיתית אי אפשר לפתוח אותה. אבל מה שרואים בבדיקות גם של נגעים וגם של הידבקויות, רוב ההידבקויות האלה הן בעצם לא סופיות. הן עוד לא התקבעו באופן סופי בגוף, חלקם כן, וצלקת אי אפשר לפתוח אותה. אם היה אפשר לפתוח צלקת אוי ואבוי, הצלקות שלנו יהיו נפתחות, כל צלקת, כן? אז צלקת אי אפשר לפתוח, אפשר לרכך צלקת, אפשר להפוך אותה ליותר אלסטית, היא יכולה להיות יותר גמישה, היא יכולה להיות פחות מגובששת כזאת, אבל כשאנחנו מדברות על הידבקויות, אנחנו מתכוונות לרקמה, שהיא יכולה להיות מעטפת של איבר, היא יכולה להיות חיבור בין רקמות שונות, שזאת רקמה שבעצם מתייבשת. וכשהרקמה הזאת מתייבשת, היא מקבלת טקסטורה מאוד מאוד מיוחדת, וזה לא משהו שאנחנו משחררות בעיסוי רגיל. עיסוי רגיל עובד על שריר. בפמה, השריר, העיסוי, הוא רק ההתחלה. אנחנו חייבות אותו. אנחנו לעולם לא נעשה טיפול בלי חימום, בלי עיסוי. אבל זאת רק ההתחלה. אחרי שעשינו עיסוי ממש ממש טוב לכל הגוף, לגב ולטוסיק ולאגן ולרגליים, אנחנו יכולות להיכנס לשכבה שהיא לא תמיד יותר עמוקה. הידבקויות יכולות להיות מאוד מאוד שטחיות, אבל אנחנו מתחילות לחפש את הרקמה האמיתית שלא השתחררה בגוף שלך שנים. זאת אומרת, הידבקויות לא נולדות ביום אחד. זה או עומסים של שנים, או טראומה מאוד מהירה לגוף. זאת אומרת, ניתוח, הריון, לידה, אלה דברים מאוד מהירים, מאוד מזעזעים את הגוף, והדברים האלה הם לרוב נבנים. זאת אומרת, אנחנו פוגשות הידבקויות שיכול להיות שיש לך אותם בגוף 20-30 שנה. יכול להיות שנולדת עם הדבר הזה, וזה מה שאנחנו מחפשות. כי אם אנחנו משחררות את הרקמה הזאתי, את הדבר הדבוק הזה, משם הגוף יכול להמשיך את הטיפול לבד. אז את כשאת מגיעה לטיפול, אנחנו עוברות על כל הגוף, אחרי שסיימנו עם הגב וטוסיק ואגן ורגליים, את מתהפכת, את מכוסה, אנחנו שמות כיסוי לחזה, אנחנו חושפות את הבטן, ואז אנחנו מקבלות בטן שונה לגמרי. כל מי שנמצאת פה, שעברה טיפול פמה, אני מדברת על המטופלות של האנדו, שהבטן שלהן אי אפשר לגעת בה, הבינה כמה החימום של הגוף מאחורה משפיע על הבטן, כי כשהיא התהפכה, ואני שמה את הידיים על הבטן, אפשר לגעת בבטן הזאת. היא כבר בטן אחרת לגמרי. ואז אנחנו יכולות לעבוד באמת על הבטן, אנחנו פותחות שרעפת, אוקיי, טכניקות של פתיחת שרעפת, זה לא באמת להיכנס לשרעפת, כי השרעפת היא פנימית, אבל יש טכניקות שרעפת, זה בעצם פותח את האזור של הצלעות, אז גם את זה אנחנו עושות בשלבים, אנחנו מתחילות קודם כל מהחלק החיצוני של הבטן, ולאט לאט אנחנו גולשות פנימה, ואנחנו בעצם משחררות את כל הרקמה הזאת, שהיא בעצם דבוקה לנו, שזה לרוב יהיה באמת או סביב האיברים, אין שום צורך לעבוד על איבר, זאת אומרת האיבר עצמו אין לו, הוא לא העניין, זה הקפסולה שלו שיכולה להיות מוגבלת בתנועה, איבר יכול להיות תקוע במקום ולא לעשות את התנועה שיש לו, או שהקפסולה שסוגרת עליו בעצם מונעת ממנו תפקוד כמו שצריך, אז אנחנו פשוט עוברות על כל הבטן, כל אחת יש לה משהו משלה, לכל אחת יש משהו אחר, יכולה להיות האישה שיש לה את ההידבקות הכי קטנה בעולם, והחיים שלה משובשים לחלוטין, ויכולה להיות מישהי שבאמת כמעט הכל דבוק, והיא חיית חיי יחסית בשלום. אז לא תמיד יש קשר. שזה מאוד מזכיר את ההתמודדות עם האנדו. נכון. שזה לא תמיד כמות הנגעים. בין המצב בפנים, לבין רמת איכות חיים, והסבל והכאב. נכון, נכון. וחשוב לי גם לומר, לדייק את זה, שזה לא טיפול שהוא חודרני, זאת אומרת, המונחים נשמעים מאוד חודרניים, ההידבקויות סביב האיברים וזה, אבל באמת כאילו להגיד את זה, זה טיפול, כמו שאמרת, זה סוג של עיסוי, שהוא מתחיל באמת בשכיבה על הבטן, ואז מתהפכות לגב ומכוסות בפלג גוף העליון, וכל הטיפול נעשה עם שמן כמו עיסוי, זאת אומרת, דרך הבטן, עבודה מאוד מאוד ברגישות ובצורה מותאמת, אבל זה עבודה חיצונית, שמשפיעה על הפנים. נכון. ומשם נמשיך באמת לשאלה הזאת, שכאילו התחלת להזכיר את זה, אבל באמת,
מה קורה אם מישהי מאוד מעידה על עצמה שמאוד מאוד קשה לה עם מגע בבטן, בין אם כי יש לה אנדומטריוזיס מאוד מאוד משמעותי והבטן שלה מאוד כאובה ורגישה הרבה מהזמן כמו מי שסיפרת עליה, או פשוט מאיזשהו חוויית עבר או איזשהו קושי שלה, כאילו מישהי שעם בטן באמת מאוד מאוד רגישה ונורא חוששת מהמגע הישיר הזה בבטן. אז כאילו אולי תוכלי להוסיף על זה עוד כמה מילים. אז קודם כל באמת, כמו שאמרתי, אנחנו אף פעם לא מתחילות מהבטן. גם צריך לקבל איזשהו ביטחון במגע של המטפלת. גם אני, לפני שהיגעו לי בבטן, שזה אזור שהוא מאוד אינטימי, נכון, זה לא אזור מיני, אבל זה אזור שהוא מאוד אינטימי, בטח לנשים שעברו גם המון פולשנות וניתוחים, אז יש משהו בלהכיר את המגע של המטפלת לפני שהגענו לאזור הזה, והמגע הוא תמיד בקצב של המטופלת. יש מטופלת שיכולה לקבל מגע שהוא הרבה יותר עמוק, וככה יש איזשהו פלואו, ותהיה מישהי שלא יכולה. זה לא אומר שהטיפול פחות טוב, כי זאת שהבטן שלה, אני קוראת לזה, זה בטן כמו של זכוכיות, נכון? זה כמו מלא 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 זכוכיות כאלה, כאילו הכל כואב, היא צריכה מגע שהוא יותר עדין. היא עדיין יכולה לקבל טיפול מדהים שסביר להניח ישנה לה את החיים, אבל הטיפול אצלה הוא פשוט יהיה יותר עדין, וזה ממש בסדר, כי זה מה שהגוף שלה צריך כרגע. אין לנו מטרה מבחינת, אני לא צריכה לסמן וי על מטרות בטיפול. אני צריכה שהגוף הזה ישחרר קצת מהמגננות שלו, וייתן איזושהי הרפיה, כדי שכל האיברים יתחילו לעבוד יותר טוב. אז כל אחת יכולה לספר על החוויה שלה, וכל אחת פה תספר חוויה אחרת, כי כל אחת צריכה משהו שונה, וגם אם הבטן היא מאוד מאוד רגישה למגע, אין עם זה שום בעיה. באמת, מי שהקשיבה עד עכשיו באמת הבינה את מה שהסברת על הרקע ועל באמת המשמעות של הטיפול ואיך הוא עובד. אבל באמת גם שאלה שחזרה על עצמה זה הרצון, באמת, תנסי לזקק את זה בעוד כמה מילים, של מה ההבדל בין הטיפול הזה לעומת טיפולי מגע אחרים שאנחנו מכירות מעולם הרפואה המשלימה, השיאצו, הסובדה, כאילו באמת אם אפשר ככה לנסות להגיד מה הייחודיות. אז אני חושבת שמה שעושה את ההבדל, זה באמת העבודה שלנו, שהיא לא ממוקדת שריר. שוב, לא כי כל שאר הטיפולים הם לא טובים ונהדרים, זאת אומרת, אין תחרות בטיפולים. כל אחת בסוף בונה לעצמה איזשהו פרוטוקול של טיפולים של רפואה משלימה שעובדים לגוף שלה, ופמה לא צריך להחליף שום דבר, בטח ובטח כשמדובר פה בטיפול שעושים אותו פעם ב', תכף נדבר על זה, אבל אני באמת חושבת שההבדל הוא שאנחנו לא עובדות על שריר. השריר מבחינתי הוא תוצר של הידבקויות. ברגע שנפתח הידבקות, השריר כבר ימצא איך לרפא את עצמו. אז זה אומנם מתחיל בעיסוי, אבל עיסוי הוא לא, זה לא עיסוי, זה טיפול לשחרור הידבקויות, או לשחרור טראומה כלואה. פשוט לא כולם מתחברים למושג טראומה כלואה, או שלא מבינים איך זה יכול לקרות, אבל טראומה יכולה להצטבר לנו בגוף, וזה מה שהיא עשויה לעשות, היא עשויה לייבש לנו את הרקמה. אז זאת יכולה להיות טראומה רגשית, זאת יכולה להיות טראומה פיזית, לא חייב להאמין בזה, זאת אומרת, זה לא צריך להיות רוחני ולהאמין בזה שאנחנו שומרים בבטן, ממש לא. בסוף אנחנו מחפשות הידבקויות ברקמה, לא באמת משנה לי למה היא נוצרה, כאילו זה מעניין אותי מאוד, כן, אבל זה לא ישפיע על הטיפול, ואני מאמינה שזה מה שעושה את השינוי, כי קשה לי להאמין שזה משהו אחר, כי זה הדבר היחיד שבאמת שונה בפמה, שאנחנו לא ממוקדות שריר, אנחנו ממוקדות דבק. אז באמת כמה טיפולים מומלץ? כאילו, כמה טיפולים צריך? איך זה עובד? אז הרוב המוחלט של המטופלות, הווליום באמת, אני חושבת שזה מעל 80%, עושות טיפול אחד. ושוב, הסיבה היא שאנחנו לא מייצרות תלות בטיפול, אני לא רוצה לראות אותך כל שבוע, אני לא רוצה להפך, אם את צריכה לבוא כל שבוע, יכול להיות שזה לא הטיפול בשבילך. זה לא פמה, פמה לא נולד בשביל לשרת כל שבוע, אנחנו רוצות להביא את הגוף לנקודה שהוא אומר תודה על העזרה, תודה שפתחתם את כל הדברים האלה שהפריעו לי לעבוד כמו שצריך, ואני אקח את זה מכאן. אז הרוב עושה טיפול אחד, אחרי
אני אוהבת לחכות 3 חודשים, כמובן שכל מקרה לגופו ויש יוצאי דופן, אבל אני אוהבת לחכות 3 חודשים, 3 וסתות, או 3 חודשים, כי הרבה מהאנדו בעצם מונעות וסת, אז או 3 חודשים או 3 וסתות, כי קורה משהו מסייקל לסייקל, זאת אומרת, התנועה של הרחם מייצרת איזושהי תנועה בכל הגוף, שזה משהו שהוא מאוד ייחודי לנשים, לעומת גברים שעושים פמה. אז 3 סייקלים אני אוהבת לחכות, סלש 3 חודשים, ורק אז אני רוצה לחשוב אם בכלל צריך עוד טיפול. כל עוד הגוף ממשיך לשדרג, עם כל חודש היא אומרת לי, השתפר עוד, כאב לי פחות, העיכול שלי פצצה, אוי, יש לי פחות צרבות, וואו, יש לי אחלה יציאות, כבר לא שורף לי לעשות פיפי, למה שאני אתערב? עכשיו, זכותה לבוא, כן? יש מלא שבאות, הן לא שואלות אותי, הן פשוט מתייצבות לעוד טיפול, כי זה גם טיפול מדהים, כיף לעשות אותו גם בלי בעיות. אבל אני כאילו אוהבת לראות עד לאן הטיפול הזה ייקח אותה בגוף שלה, בתהליך שלה. אז אצל מישהי זה יכול להיות 3 חודשים והיא אומרת יאללה אני באה שוב, אצל מישהי אחרת זה יכול להיות שנה, אצל מישהי אחרת זה יכול להיות 3 שנים. אז אני רוצה לראות עד לאן הגוף יכול להמשיך לבד, ובנקודה שהיא אומרת לי, נראה לי שהגוף שלי כאילו מיצה, אני אומרת יאללה, תבואי עוד פעם, בואי נפתח עכשיו דברים אחרים. אז בין טיפול ל2 בשנה, אין הרבה שעושות יותר, אלא אם כן סתם בא להן, כי יש הרבה שבאות לפמה במרכאות לכיף, אבל בוא נדבר על דברים כרוניים, כאבים כרוניים, מחלות כרוניות, בין טיפול ל2 בטווח של שנה. אני חושבת שבאמת כשאני הגעתי לטיפול ויצאתי ממנו, עם הרקע העשיר שלי בכל מיני טיפולים של רפואה משלימה, זה היה הדבר שהכי הטריף אותי, שאני אמרתי, יש פה משהו שמשנה את כללי המשחק, כי באמת אנחנו רגילות שהרבה פעמים דרושה איזושהי התמדה, שאם אנחנו נלך לטיפול לאורך זמן ונתמיד, בין אם זה מבחינת למצוא את הזמן, כספית, כל השיקולים, אז באמת רק אז אנחנו נקצור את הפירות, אם זה היה טיפול נכון ומטפל או מטפלת שמדויקים לנו. ופתאום החידוש שהטיפול הזה מביא, שאני ממש הרגשתי אותו, זה שהשינוי יכול להיות מאוד מאוד מיידי, וכמו שאת אומרת, הרבה פעמים באמת הטיפול האחד הזה יהיה הנקודת מפנה, איזושהי נקודה שמאוד מאוד תשפר ותשנה, וזה בעיניי חידוש מטורף שהוא מאוד משמעותי. אני חושבת שזה גם השאלה, יש אפילו קצת כעס מול הדבר הזה, שאישה אומרת לי, איך יכול להיות שאני צריכה לבוא לטיפול אחד? היא כאילו כועסת עליי, כי כאילו, את לא יודעת מה יש לי. איך את מעיזה להגיד לי שאת יכולה לעזור לי בטיפול אחד? אני כרונית, אני שנים בטיפולים. בנות, את יודעת, אני תמיד אומרת, נשים מוציאות אלפי שקלים על טיפולים, אנדו מוציאות עשרות אלפי עד מאות אלפי שקלים על טיפולים. ואני באה ואומרת להם שבטיפול אחד אנחנו נוכל לעשות פה שינוי משמעותי, יש בזה משהו קצת מכעיס כזה, כי מה זה? אבל בסוף, זאת העובדה בשטח. זה באמת מה שקורה. רוב הנשים מגיעות לטיפול אחד. מדהים. אז מי לא מתאימה? את מי את לא תקבלי לטיפול? מי לא רלוונטית לטיפול הזה? אוקיי. אנחנו רוצות לוודא, בגלל שפמה הוא טיפול אינטנסיבי, ואנחנו לא מתנצלות על זה, הוא לא טיפול אגרסיבי, אבל הוא טיפול אינטנסיבי. התקופה שאחרי הטיפול היא תקופה מטלטלת, יש יומיים של תשישות מאוד גדולה, ואנחנו מסתכלות לטווח הארוך, זאת אומרת, את קמה מהמיטה ואת מרגישה מדהים, אבל בערב את נרדמת, העיניים שלך נעצמות ב7:30. ופמה הוא באמת טיפול אינטנסיבי, וצריך לדעת שהגוף יכול לקבל את סוג המגע הזה. אם למי שיש ציסטה, אם יש לה ציסטה עכשיו 15 שנה של 3 סנטימטר והיא עושה פעילות גופנית והיא עברה כל מיני פרוצדורות, סביר להניח שלא תהיה באה לקבל אותה. אבל אנחנו צריכות לוודא שלא תצאי בנזק, כי בסוף אין אף טיפול בעולם, לא קיים טיפול בעולם שהוא 100% בטוח. ואם אני רוצה שהטיפול הזה יהיה כמה שיותר בטוח, אני צריכה לדעת במי אני לא יכולה לטפל. אז ציסטות, אני תמיד צריכה לברר מה הסיפור של הציסטה הזאת, ממתי היא, כמה היא גדולה, האם היא דיממה לאחרונה, מה ההיסטוריה של הציסטה הזאת, ויכול להיות שאת לא תוכלי להגיע לטיפול פמה עם הציסטה. אפילו שהגוף
הכי צריך את זה כשיש ציסטה, כי יש פה איזושהי לקות של מערכות, אבל אנחנו לא יכולות לסכן את המטופלת שלנו. אחרי ניתוחים, אנחנו רוצות לחכות מספיק זמן אחרי ניתוח, שוב, בשביל שתוכלי לקבל טיפול כמו שצריך. הרי את יכולה ללכת אחרי ניתוחים לפיזיותרפיה ולריפוי בעיסוק ולדיקור, ומומלץ ללכת בסמוך לניתוח, אבל לא לפמה. אחרי קיסרי למשל, אנחנו מחכות מינימום 3 חודשים. אני צריכה אותך בטוב, כדי שאני אוכל לעשות פמה אמיתי. אז גם לגבי ניתוחים זה תלוי, כי מישהי שנפרדה מהרחם שלה, זה לא כמו מישהי שעכשיו עשתה ניתוח של אפנדצית. המשמעות בגוף היא מאוד מאוד שונה, אז אין זמן שאני יכולה להגיד שתקף לכל ניתוח, אז גם פשוט צריך לברר, אבל תמיד תזכרו בראש שאתן רוצות לבוא בטוב, את רוצה לבוא ולקבל טיפול מעולה, אז את צריכה לבוא טיפה יותר חזקה, את צריכה לבוא לא בשיא שלך, כי בסוף עם מחלות כרוניות את לא בשיא שלך, אבל את רוצה לבוא כאילו במצב הכי טוב שאת יכולה להיות בו. אז אנחנו ככה, באמת כל מקרה לגופו, אנחנו לא מטפלות במטופלות אונקולוגיות, כי הגוף לא יכול לעשות את זה, הרקמה היא רקמה פריחה, ואם יש מחלות, יש EDS למשל, שגם הטווח שלו הוא אדיר, ממש כמו אנדו, יש נשים עם EDS שלא יכולות לקבל מגע, הן לא יכולות, השלד שלה הוא פריך, היא יכולה להתפורר לנו בטיפול, היא יכולה להישבר, אנחנו לא יכולות לטפל בה, יש טיפולים אחרים שמתאימים. מה עוד עולה לי? אני מחזירה אותנו לזה, כי אין לנו עוד הרבה זמן, ויש לנו עוד את ההפתעה משמחת לבשר, אז בואי נדבר שנייה, מה הטיפול הזה מסוכן, מה הסיכונים שלו, כי זו גם שאלה שמאוד מאוד חזרה, ואפשר להבין אותה, דיברנו פה על טיפול שהוא יחסית אינטנסיבי ועמוק, כמו שאת אומרת, פחות או יותר, אבל כאילו זה מסוכן, מה את עונה כששואלים אותך? שוב, כל טיפול יכול להיות מסוכן, גם פמה יכול להיות מסוכן, אם אנחנו מטפלות במישהי שלא אמורה לקבל את המגע הזה כרגע, או לא אמורה לקבל טיפול בכלל, וצריך לעשות תשאול מאוד מאוד טוב. יש מצבים של נגיד בעיות שלד, או בעיות אגן, שאם אני לא מרגישה בנוח מול מה שהיא מספרת לי, אני אשלח אותה קודם כל לפיזיותרפיה. אני אגיד לה, לכי לפיזיותרפיסטית שלך, תקבלי אבחון כמו שצריך. אני מאוד מוגבלת ביכולת אבחון שלי לבעיות של שלד או מחלות שונות. אבל נצא מנקודת ההנחה שאין לה את הגורמי סיכון, אין לה את הקווים האדומים שלא מתאימים לטיפול. אז הטיפול הוא, בגלל שהוא לא פולשני, והוא בקצב של מה שהרקמה יכולה לשאת כרגע, עד היום, ואנחנו מדברות על, בקליניקה הפרטית שלי, בטיפולים שלי יש לי עשרות אלפי טיפולים, בפמה בארץ, אם אני מוציאה את עצמי מהמשוואה, יש לנו אלפי טיפולים, אין, טפו, אין, לפחות לא שאני יודעת, איזשהו נזק, לא. בוא נגיד, הדבר הכי פחות טוב זה שזה לא יעבוד, וצריך להגיד, גם יש דברים שלא עובדים על כולם, וזה בסדר, זה לא מתיימר לרפא או לפתור לכולן את הבעיות, אנחנו מדברות על איכות חיים, ויש נשים שכמו הרבה טיפולים אלטרנטיביים או טיפולים ברפואה משלימה, שיחוו שיפור יותר משמעותי ופחות. אז זה כן חשוב להגיד את זה. אני חושבת שהמשפט הכי נכון שאמרת עכשיו, זה שהוא לא מתיימר לרפא. פמה זה טיפול שמאפשר לגוף למקסם את היכולות שלו. וזה לא חייב להיות יכולות ריפוי, כי הגוף שלנו כל הזמן מרפא. ברגעים אלו הגוף של כולנו מנסה לרפא. אבל אני לא מחפשת שלא יהיה לך אנדו. זה לא התחום שלי. עכשיו יש לנו נשים, כל יום אני מקבלת הודעות של נשים, היום קיבלתי הודעה, של מטופלת שעשתה בדיקה, אמרו לה יש לך נגעים, עשתה פמה, חזרה לבדיקה, אין לה נגעים. מקסים. זאת לא המטרה שלי. המטרה שלי זה שאת תאכלי כמו שצריך, שאת תוכלי לאכול בלי לשלם על זה מחיר, שלא יהיה לך כאבים ביחסי מין, כי זה גם משהו שגילינו על הדרך שפמה עושה. אנחנו לא עושות עבודה פנימית, אנחנו לא מתקרבות אפילו, אבל בסוף, דה פקטו, רוב הנשים שמגיעות עם כאבים ביחסי מין, יוצאות אחרי טיפול אחד בלי הכאבים האלה. כנראה שבגלל שהרצפת הגן מרפא, כנראה שהעומסים של הבטן כבר לא מושכים את הכל למעלה, אז לא על הכל אני יודעת להגיד למה זה קרה, וזה לא משנה שאני באמת עם ווליום טיפולי מאוד מאוד גדול, עדיין לא תמיד אפשר להגיד למה זה קרה, זה הכל השערות.
אז המטרה שלי זה איכות חיים. אני רוצה שתשני טוב בלילה, אני רוצה שתאכלי אוכל כמו שצריך, שהיציאות שלך יהיו טובות, שהפיפי לא ישרוף לך, שתוכלי לקיים יחסי מין בכיף, שתיכנסי להיריון. זה ההומאוסטזיס של הגוף, איכות חיים. אני לא באה לרפא שום מחלה. בסדר. באמת אנדומטריוז זה מחלה שהיא מוגדרת היום ברפואה כמחלה כרונית פרוגרסיבית, ולכן אי אפשר להתיימר לרפא אותה, אבל באמת נושא האיכות חיים הוא מה שעומד פה במרכז, וכל אחד זה מתבטא אחרת, כמו שאמרת. ובאמת עוד משהו שחזר על עצמו זה הנושא של המחקר, אז כאילו, האם זה נבדק, האם זה נחקר, איך אפשר, את יודעת, לראות את זה בשטח, מה זה עושה, איך זה עוזר? אוקיי, אז לראות בשטח מה זה עושה, זה לא קשור למחקר. מחקר מגבה את הטיפול. זאת אומרת, מחקר זה פשוט קבוצה מסודרת, עושים את זה באופן מאורגן, ויש בעצם בקרה סביב הדבר הזה, אבל זה לא משנה את התוצאות בשטח. התוצאות כבר קרו. זאת אומרת, יש לנו אלפי מטופלות, התוצאות כבר שם, יש לנו סטטיסטיקה של אישה באה ואיך היא יצאה. והסטטיסטיקה של פמה היא יוצאת מן הכלל, ולמזלי, גם רופאי פריון וגם רופאים של אנדו, ראו את זה אצל מטופלות שלהן. זאת אומרת, הם לא באו אליי, הם לא עברו אצלי טיפול, הם פוגשות מטופלת, שהם מכירים אותה המון שנים, אם זה בפריון ואם זה באנדו, והם ראו שאחרי טיפול פמה היה שינוי פנומנלי. והמחקר בדרך, אני לא יכולה, אני לא רוצה להגיד לפני שאנחנו יוצאים לדרך, אבל המחקר כרגע נבנה. אני כן אגיד שזה קשור גם לאנדו וגם לפריון. סופר מרגש. פנו אליי ואני כמעט התעלפתי. באמת, זאת הייתה שיחת טלפון שאני לא אשכח בחיים, שרופא פריון פונה אליי ואומר לי, את יכולה רגע לספר לי מה זה הפמה הזה? כאילו, מה זה, איך היא נכנסה להיריון? היא אצלנו שנים. אז זה מגיע. שוב, זה לא משנה את התוצאה של הטיפול. המחקר לא משנה תוצאה של טיפול. הסטטיסטיקה קיימת, אבל אני רוצה, מה שחשוב לי באופן אישי במחקר, זה שזה ייכנס למערכת הרפואית, ושאתם תוכלו לקבל את זה כחלק מהמרפאה, כחלק מהמעקבים, כחלק מהזרעות, כחלק מ-IVF, כי מגיע לכם לקבל את זה בתוך המכלול הזה, גם בתוך העולם הרפואי, כי אנחנו לא נגד העולם הרפואי, בסוף כמעט כולכן מנובות באיזושהי מרפאה. אנדו ופריון, רק פריון, ואני רוצה את פמה בתוך המרפאה. אני רוצה שתקבלו את זה כתמיכה, כחלק מהתהליך שלכם, לא משנה מה בחרתן לעשות. אז זאת המטרה שלי עם מחקר. אז coming soon, ואני מבטיחה לעדכן. זאת אומרת, גם אגר יודעת, היא הראשונה שמעודכנת, אני מספרת לה, היא חלק מהתהליך הזה, ואני מקווה שבקרוב אני אוכל לספר עוד קצת, או עוד הרבה. אני חושבת שבאמת זה שהרופאים מתחילים להיחשף ולהבין ולראות את זה מהשטח, כמו שאת אומרת, זה אחד הדברים הכי מדהימים שיש, וזה גם משהו שאני פוגשת, גם סביב ההיריון, גם בהתמודדות שלי עם האנדו, וזה מאוד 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 מרגש, וזה אומר הרבה. בואו נדבר רגע על כאב. הטיפול הזה כואב? הטיפול הוא, יש אזורים רגישים, אוקיי? כאילו, בלי קשר, כאילו, יש אזורים רגישים בגוף למגע. אני חושבת שעיסוי לישבן, זה משהו שלא כל כך מקובל בארץ, בעולם זה יותר מקובל, זה לא משהו שהוא רק של פמה, ממש לא. בעולם עושים עיסוי גם בלי תחתונים, גם בישראל זה לא מקובל, כאילו אף אחד לא מודע תחתונים בטיפול. והעבודה הזאת על הישבן, בגלל שזה אזור שלא מקבל הרבה מגע, זה אזור שהוא כמו באמת לבה רותחת, זה אזור שורף. אבל שוב, הכל נבנה בקצב מסוים בשביל שזה יהיה כאב, יש כאב שהוא טוב, נכון? יש כאב כזה שאני אומרת, וואי, כן, אימא'לה, זה בול הנקודה הזאת, ויש כאב שהוא מזעזע, אנחנו לא מגיעות לכאב שהוא מזעזע. זה לא מה שאנחנו, אנחנו לא צריכות את זה, אנחנו צריכות למצוא את המקום הזה, שאת מרגישה שכאילו, וואי, כן, זאת הנקודה. לא ידעתי שיש שם את הנקודה הזאת, אבל בואי נשחרר אותה.
אז כן, יש אזורים רגישים, שרעפת זה שחרור אינטנסיבי. וואו, זה פותח את הנשימה, זה אינטנסיבי, כן, אבל מבחינת כאב זה רק מה שהמטופלת מרגישה שהיא צריכה. זאת אומרת, היא יודעת, המטופלת יודעת. המטופלת וגם יש יודעת, את התקשורת מול המטפלת, חייב. שבאמת זה גם לא טיפול, עושים אנחנו את לא מכבות אורות, ואנחנו לא שמות ריחות באוויר, כי אני צריכה אותך איתי. אני צריכה שכל הזמן תגידי לי, פה זה שורף לי, פה זה כואב לי, כי בסוף לפתוח הידבקויות, זה תחושה שהיא אחרת, זה תחושה שהיא קצת שורפת, זה תחושה כזאת גם על האור, זה תחושה שהיא קצת אחרת, אבל אני חייבת את המטופלת איתי, אני לא מסתכלת במה אני מטפלת, אני מסתכלת עליה, אני צריכה לראות את התגובה שלה, אני לא רוצה להגזים, אני לא רוצה לדחוק אותה לקצה, אני רוצה להביא אותה למקום שהיא אומרת לי, כן, את זה אני צריכה לשחרר, אני רוצה עכשיו שתחזרי לנקודה הזאת ותפתחי לי אותה עד הסוף. אז זה אני סוג יכולה הכאב. להגיד גם מהחוויה שלי וגם ממה שאני שומעת מחברות שעושות את הטיפול, שבאמת, כאילו, לפעמים יש את הרגעים בין לא נוחים לכואבים, כל אחת והחוויה שלה ומה המצב שלה והכל, אבל באמת כאילו זה משהו שהוא הרבה מאוד נקודתי, ואחריו דווקא מגיעה איזושהי הקלה מאוד גדולה. כאילו, משהו נפתח שם, משהו משתחרר, משהו קורה, וזה כאילו שווה אני יכולה להעיד על עצמי שאני בן אדם עם סף כאב מאוד מאוד נמוך, והתמודדתי בגבורה ממש. עם האתגרים. נכון. מעולה. באמת במשפט ממש על זה שפמה זה לא רק לנשים. זה לא רק לנשים, זה לא רק לאנדו, זאת אומרת, אנדו התגלגל לתוך הטיפול הזה דרך המטופלת אז של לפני כמה שנים, והבנו את הנפלאות של זה תוך כדי, אבל פמה הוא לא ממוקד בעיה. זאת אומרת, כמעט ולא אכפת לי הסיבה שאת באה. זאת אומרת, אני רוצה לדעת שאת יכולה לקבל טיפול, שאין פה קונטרה-אינדיקציה, אבל זה לא באמת משנה לי. הטיפול הוא כמו איפוס מערכות. זאת אומרת, אנחנו תמיד עובדות על כל הגוף ועל כל הבטן. רוב המטופלות, שיש להם ענייני פריון דרך אגב, אין להם שום עניין עם הרחם. יש להם משיכה של הרקמה, משהו שפיזית מזיז את הרחם מהנטייה הטבעית שלו, כדי שהוא יוכל לתפקד יותר טוב. אבל לא הרבה קורה שלמישהי באמת יש איזושהי בעיה עם הרחם. יש פה לקות של מערכות. זאת אומרת, אם העיכול שלי לא עובד טוב, והלבלב שלי דחוס, אז ההורמונים שלי לא עובדים, והספיגה שלי לא טובה, אז אנחנו בעצם עושות שדרוג מערכות. אנחנו רוצות להביא את הגוף למצב שכל מערכות הגוף עובדות טוב יותר. אז למי זה מתאים? כמעט לכולם, חוץ ממי שלא יכול לקבל מגע כרגע. אז זה לנשים, זה לגברים, אנחנו עובדים עם נערות, ילדים גם יכולים לקבל מגע, וזה מתאים למלא בעיות כרוניות, כאבים כרוניים, פציעות, צלקות, ניתוחים, בעיות עיכול, קרון וקוליטיס, מעי רגיז, נשים אחרי לידה, אחרי כל מיני טראומות, גם רגשיות וגם פיזיות, זה ממש מתאים לכל כך הרבה דברים. אני לא אוהבת להגיד הכל, כי זה שרלטני, אבל מלא דברים. ואנחנו נסכם עם שאלה אחת אחרונה לסיום. באמת שאלו אם יש הדרכה עצמית לעיסוי הזה. אם מקבלים ממך איזושהי הדרכה לעשות זה, להמשיך את זה בבית, לעשות את זה לבד. אז בגדול אני מאוד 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 ממליצה בכללי לגעת בבטן. לא כולן עושות את זה גם מהפחד שמשהו יקרה או שאולי זה מסוכן, ואני חושבת שאחרי הטיפול הן מקבלות ביטחון לגעת בבטן והבטן גם פחות כאובה, ובשביל לעשות עיסוי בטן מאוד בסיסי, את התקלחת, את שמה עכשיו קרם גוף, קחי את הקרם, תעשי כזה, לא צריך הדרכה בשביל זה. בשביל הדרכה של עיסוי עצמי של פמה, בשביל לעשות עיסוי עצמי של פמה כן צריך הדרכה, כי אנחנו כן לוקחות את זה ככה שלב אחד למעלה, זה ממש ברגעים אלה בהכנה. זאת אומרת, הצילומים קוראים אוטוטו, ואז צריך לערוך את זה, אז בא לי להגיד שתוך כמה חודשים זה יהיה. כן הבטחתי כבר לכל מי שדיברתי איתה על זה, שמחכה לזה, שאני כן, אנחנו נצא עם מבצע, לכן לכל הקהילה של אנדו, לא רק למי שפה, לכל הקהילה של אנדו, אני מבטיחה שאנחנו נעשה את זה במחיר שהוא נגיש, שכל אחד באמת יכולה להרשות לעצמה את העבודה הזאת בבית, כי זה כלי שאנחנו יכולות להשתמש גם לילדים שלנו. אני עושה לילדים שלי פמה, הבת שלי כבר לא מרשה לי לגעת בה,
אבל לבנים שלי אני עושה להם טיפולים, ובא לי שזה באמת יהיה בכל בית, אז אנחנו בונות את זה, זה ממש לקראת צילומים, תנו לי עוד כמה, אולי חודש, חודשיים לעריכה, וזה אצלכם, וזה אצלכם. ממש, כאילו זה ממש, זה קורה. מהמם. איזה כיף. נספר להם את ההפתעה שלנו? אז ב5 ליוני, עוד פחות מחודש, יום שישי. ביום שישי, כן, יש אירוע התרמה מדהים של טיפולי פמה, במחיר מופחת מאוד מאוד ונגיש מאוד, שבאמת כל הכסף ילך לתרומה לעמותה המדהימה שלנו, שעושה כל כך הרבה, וכל המטפלות הסופר מוכשרות ומדהימות של אמה, שעברו אצלה את ההכשרה, יגיעו בהתנדבות ובאמת יעניקו טיפולים, שזה מדהים ומטורף, וזו אחלה הזדמנות להתנסות ולחוות ולבוא ולשאול ולחקור את זה, וזה טיפול מלא, צריך להגיד. זה טיפול מלא. זאת לא נגיעה, זאת לא היכרות, אתן מקבלות טיפול פמה מלא, ממטפלות מוסמכות, שתודה, הולכים להיות מעל 100 טיפולים שנתרמים פה, וזה מטפלות שמגיעות מכל קצוות הארץ, יש לנו 2 לוקיישנים, כל הפרטים אתם תקבלו, וזה הכל מהלב, הכסף עובר ישר לעמותה, גם חשוב להגיד, זה אומנם משהו שאנחנו רצינו לארגן הרבה זמן, אבל כל הכסף תרומה לעמותה, זאת אומרת, הכסף הזה חוזר אליכן, לעשייה המדהימה של העמותה שלכן, שאני לא חלק ממנה, ואני גם אוהבת לשמור את עצמי מחוץ לקהילה, כדי שיהיה לכן מרחב בטוח, אני לא אוהבת להיות בקבוצות של אנדו, כי אני לא שייכת לקהילה הזאת, אבל זה בשבילכן, וזה במחיר מוזל של 350 שקלים, בשביל מי שלא בטוחה, אני לא בטוחה אם זה בשבילי, בשביל מי שלא יכולה כרגע לשלם. מי שהתלבטה, מי שאולי התלבטה סביב זה, נכון, זה לגמרי הזמן. נכון? גם מי שכבר הייתה, תבואו שוב. לגמרי. תבואו לגמרי, שוב. ואני רוצה להגיד שבאמת כל מי שפה, כל מי שנרשמה, באמת תקבל ממש בדקות הקרובות בסוף המפגש, מייל עם כל הפרטים המלאים ועם זכות ראשונים להרשמה, משהו כמו 24 שעות ראשונות, זה יישאר באמת למי שנרשמה, ואחר כך אנחנו נפתח את זה לשאר הקהילה, כי כמו שאמה אמרה, המקומות באמת מוגבלים, אומנם יש המון מטפלות, ויהיו גם כמה סבבים, אבל בכל זאת זה טיפולים מלאים, ולכן יש לנו הגבלה, אז באמת כל מי שככה התלבטה וחשבה, זו יכולה להיות הזדמנות מאוד מאוד טובה להתנסות ולחוות את הדבר המדהים והמטורף הזה, את הטיפול מבחינתי משנה חיים. ובאמת, ומי שגם לא בטוחה, יש את ה-24 שעות האלה, באמת רגע לחשוב את זה. זהו, משהו ששכחנו עוד להגיד על האירוע? לא, אני חושבת גם כל הפרטים יישלחו אליכם, המיקומים, השעות, לקחנו יום שישי, אפילו שזה יום שלנו קשה, אבל שאפשר ככה בלי לברוח מהעבודה, ושזה לא יעלה לכם באמת יום עבודה, אז אנחנו מחכות לכם, ואיזה כיף, ויהיה פשוט מדהים. לגמרי. זהו, אז תודה רבה לכל מי שעלתה והקשיבה. באמת המפגש הזה יוקלט, והוא אחרי עריכה, ושיסדרו אותו, אז באמת הוא יעלה לאתר של העמותה, ובפוסט בפייסבוק או במייל של העמותה אפשר להמשיך לשאול שאלות. זהו, תודה שהייתן איתנו. תודה שבאתן, איזה כיף, תודה על כל הלבבות, אתן מהממות. איזה כיף. תודה. אגרוש, תודה. תודה לך, תודה שבאת. שמחה. לספר והקדשת מהזמן, זה באמת מאוד מאוד חשוב. תודה. והיה מתבקש. אני גם רוצה להגיד לכם תודה, לשתיכן היה מהמם, ואיזה כיף על השיתוף פעולה הזה, ואיזה כיף לקהילה שלנו שזה קורה, ולילה טוב לכולם, ונתראה באירועי פמה שלנו הקרובים.